אקשן. אני מתחיל בשקילה של החמוס. החמוס הזה, יצחק, שוקל 62 גרם. כן? הוא עדיין קצת קטן. הוא בסך הכל עולה יפה במשקל, אני עוקב אחרי זה כל יום. אבל אני נותן לו תוספת כי הוא נולד קטן ואני רוצה לסגור את הפער. אוקיי, אז מה שקורה, הכנתי פורמולה לפי הוראות ההכנה. אוקיי, אני שואב אותה במזרק, אני משתמש במזרק של 1 מיליליטר, הוא מאוד נוח לי להשתמש בו. אני מחזיק את הראש של החמוס, מייצב אותו, כן? ואז אני מכניס אותו בעדינות לפה של החמוס כדי לא לפצע אותו, וכל פעם משחרר טיפה. אפשר לראות שהחמוס הגור מלקק. לא לשים יותר מדי, לא לחנוק את החמוס, כן? לאפשר לו לבלוע. חשוב מאוד לשים לב, אם כן נוזל, שלא נכנס לו לאף או משהו. בסדר? אני תמיד מכין מגבת מראש, כדי שאוכל לנקות אותו, שלא יישאר נוזל שיכול להגיע לאף בטעות. כן, אתם רואים שפה הוא... הופה, שמתי לו קצת יותר מדי. צריך לשחרר בעדינות כל פעם, ממש טיפה קטנטנה. אני נותן לו כל פעם 2 cc בכל האכלה, אני מאכיל אותו 3 פעמים ביום. וכמו שאמרנו, אני עוקב אחרי המשקל שלו, אני רואה שהוא עולה בסך הכל יפה במשקל. הופה, שמתי לו יותר מדי. צריך לנסות כמה שאפשר בטיפות קטנות על הלשון. לא לצלם את זה, כי יושי בינתיים תואמת לי את הרגל. יופי, יצחק את הילד טוב, נכון? נכון. טוב, אני לא אייגע אתכם בצילום מיותר, כמו שאתם רואים, זה תהליך שלוקח זמן, צריך כל פעם טיפה. ובסוף אני שוקל את החמוס לראות שהוא באמת קיבל את האוכל, כן? שלא ייווצר מצב נדמה לי שאני מאכיל אותו, אבל בעצם הכל נפלט החוצה.